היא התחילה את הדרך מתוך אהבה לטבע, והפכה לאחת הנשים המשפיעות ביותר על הסביבה בישראל. איריס האן, לשעבר מנכ"לית החברה להגנת הטבע, מגיעה ל-555 לשיחה על הדרך האישית, על הבחירות, המאבקים, הרגעים הקשים וגם על התקווה. אז שלום לך איריס. שלום, אחר צהריים טובים, וואו מרגש. כן, מרגש לי לפגוש אותך ככה כאן. אז בואי נתחיל. מה היה הרגע שבו הבנת שהסביבה והטבע הם הייעוד שלך? זהו, קשה לשים את האצבע על רגע מסוים. אני חושבת שממש צמחתי לתוך התפקיד הזה או לתוך השליחות הזאת. גדלתי בתור ילדת טבע וזה תמיד היה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. אני חושבת ככל שהזמן עובר, הרגעים שבהם אני מבינה שזה הייעוד שלי ואני חייבת להמשיך לעסוק בזה ולהשתכלל ולעשות את זה טוב יותר, הם מצטברים כל יום ויום. כל יום יש כמה רגעים כאלה. למרבה הצער, כי יש כן. הרבה מה לעשות. אז תספרי לנו, איך הדרך שלך עד לתפקיד של מנכ"לית החברה להגנת הטבע, איך הדרך הזאת עיצבה אותך? גדלתי באמת כילדת טבע, והייתה לי, כשהייתי ילדה מדריכה, שריבי קראו לה, מדריכה לטבע, מורה חיילת, ורציתי תמיד להיות כמוה. ואני חושבת, או לפחות מה שאני לקחתי מזה, זה את החלק המשמעותי של חינוך, ושל החשיבות של הזדהות עם דמות שהיא דמות אה, אני לא אגיד להערצה, אבל דמות שרוצים להידמות אליה, איזושהי דמות לדוגמה. וזה היה החלום שלי, להיות בחברה להגנת הטבע, ולשמחתי מימשתי אותו כשהתקבלתי להיות מורה חיילת. ומשם פשוט נשארתי כמעט כל חיי המקצועיים בחברה להגנת הטבע. קודם בתחום החינוך, ואחר כך בתחום התכנון, בתפקידים מקצועיים. ואיכשהו קרה שהתגלגלתי להיות מנכ"לית הארגון ממורה חיילת, שזה מסע באמת מקצועית מאוד מגוון ומבחינת ההתנסות מאוד מגוון. לאורך הדרך זכיתי גם להתנסות באמת בחיים המקצועיים גם במשרד להגנת הסביבה, להכיר את הזווית של המגזר הממשלתי. אז זכיתי שתהיי המנהלת שלי, וזאת הייתה שנה מאוד מאוד משמעותית מהרבה מאוד בחינות, וגם בשוק הפרטי. והיום אני גם מלמדת בטכניון, אז איכשהו יוצא שבאמת אני מקיפה את העולם הזה של העשייה הסביבתית בכלל ושל התכנון הסביבתי בפרט, כמעט מכל זווית מבט, מהזווית האקדמית, מהזווית של ה-NGO, של ארגוני חברה אזרחית, מהזווית הממשלתית, מהזווית של השוק הפרטי. אז ככה זה איזה מסע מגוון כזה ומאוד איריס, משמעותי. כן. איריס, התפקיד הזה של מנכ"לית החברה להגנת הטבע, במיוחד בתקופה שיצא לך להיות המנכ"לית, היו רצוף אתגרים. נאמר, אני זוכרת את האתגרים המשותפים שלנו לאורך הדרך, עוד כשהיית, לפני שהיית המנכ"לית של החברה, אבל מה האתגר הכי משמעותי שנתקלת בו, ואיך התמודדת איתו? וואו, אז זהו, אז לקראת השיחה שלנו רעננתי את זיכרוני. הסתבר לי שהיום, זה בדיוק שנתיים מאז שסיימתי את התפקיד, ממש היום. רעננתי את זיכרוני ככה מה האתגרים שעברנו, כי אנחנו משוחחות עכשיו בתוך תקופה שהיא מגמדת את כל האתגרים שהיו אז. אבל באמת ככה נזכרתי שקרו הרבה דברים. היה אסון צפית שהיה מאוד משמעותי לעולם הטיילות החינוכית, שבמידה רבה לא התאושש ממנו עד היום, מעבר כמובן לאסון הפרטי והציבורי. זה השפיע מאוד על עולם הטיילות. הייתה את פרשת האסדה, אסדת לוויתן, שיצרה קרע מאוד מאוד גדול, קרע גם ברמה של יחסי אמון וגם קרע מקצועי וויכוחים מקצועיים אמיתיים בתוך התנועה הסביבתית, והיה צריך להתמודד עם זה. היה את משבר הקורונה, שהיום אנחנו מסתכלים על זה בחצי נוסטלגיה,
אבל, ואולי באיזה רווח חיוך, אבל כשהמשבר התחיל זה היה נראה כאילו החברה להגנת הטבע מחשבת את ימיה לאחור, ואנחנו לא שורדים את המשבר הזה כלכלית או בכלל, כל הפעילות הושבתה. כמו ענפים רבים נוספים במשק, ולא אפשרו לנו לצאת לטייל, יצאנו למאבק כדי שנוכל לצאת החוצה, מה שהיום כל כך ברור מאליו שזה מה שצריך לעשות. הגשנו בג"ץ בנושא הזה. אז אתגר הקורונה היה אתגר מאוד מאוד גדול, מהרבה מאוד בחינות. היו כמה אתגרים שהיו אתגרים ככה, היו 4 מערכות בחירות. גם זה היה. וכל היחסים של החברה להגנת הטבע כ-NGO שעובד בשתדלנות, בלובי ובעבודה מול מקבלי החלטות, בקידום של חקיקה, לעשות את זה במצב שכל הזמן הממשלה היא ממשלת מעבר, ושהכנסת רגע לפני או אחרי בחירות זה כמעט בלתי אפשרי. אז היה אתגר מאוד מאוד משמעותי וגדול, וזהו, האתגרים האלה הגיעו אחד אחרי השני, אז זה ככה כל הזמן צריך לראות איך להתמודד עם הדברים האלה. היו עוד אתגרים ניהוליים פנימיים של איזה ארגון גדול, החברה להגנת הטבע. אז גם להם, לי, או מבחינתי כמנהלת צעירה יחסית מול ארגון כל כך גדול, זה היה אתגר גדול. נראה לי שזה מספיק לקדנציה, כל האתגרים כן, האלו. באמת, את עברת בקדנציה שלך כאלה מהמורות. אני זוכרת את כן. התקופה של באמת של הקורונה, ואיך שורדים את הדבר הזה, וצלחת את זה, ואפילו עשית כמה רפורמות מאוד משמעותיות. אז בואי רגע נדבר על אחד ההישגים שאת הכי הכי ככה נוגע לליבך בתקופה שלך כמנכ"לית החברה להגנת הטבע. ספרי לנו עליו, למה דווקא הוא? ככה תנסי לחשוב מתוך הדברים מה הכי ככה בולט לך. זהו, מה שגיליתי, להיות מנהלת של ארגון גדול, אין אף הישג שהוא אף עשייה בעצם שהיא עשייה שלי. זה הכל באמת, המנכ"ל נמצא איפשהו שם בקצה, אבל היכולת שלי כמנכ"לית להצליח היא ביכולת עבודת הצוות או ביכולת ההובלה וביכולת העשייה המשותפת. היו, כשאני חושבת ככה על הישגים או על רגעים מרגשים שמסתכלים אחורה, וזה הרבה דברים שנוגעים דווקא לניהול משאבי אנוש, שלקראת סיום התפקיד אנשים כותבים לי דברים שבמהלך העבודה השוטפת ככה פחות נחשפים. תודה, את היית היחידה שהאמנת בי, או שנתת לי הזדמנות להצליח בתפקיד מסוים, על אנשים שהיה ספק אם לתת להם הזדמנות או לא, וגיביתי אנשים כאלה, מישהו ספציפית שהתמודד עם פוסט טראומה. אז אלה רגעים שלפעמים באמת במקום הכי אישי הם הכי נוגעים. או הדור הצעיר שתמיד היה קרוב לליבי, השינשינים, המורות חיילות, משם אני התחלתי. המגע איתם, או זה שאני הולכת ברחוב והם פתאום קוראים לי איריס, איריס, אפשר להצטלם איתם. והמגע הזה באמת ששואלים אותי איך זה להיות מנכ"לית ואיך הגעתי להיות אני רואה אותם ואותן מסתכלות עליי, מסתכלים עליי כמו שאני הסתכלתי על אותה ריבי כשהייתי ילדה, ואני רואה את הרצף הזה ואני גאה להיות חלק מרצף כזה, להיות באמת להינשא על כתפי ענקים. אז אלה היו דברים מאוד משמעותיים. מבחינה מקצועית אני חושבת שאחד הדברים המשמעותיים שלמרות כל המהמורות הצלחתי להוביל, והוא חדר חזק לתוך החברה להגנת הטבע ולכל התנועה הסביבתית, זה העיסוק בקשר בין אקלים וטבע. ועד שנכנסתי לתפקיד א', החברה להגנת הטבע לא עסקה כל כך בנושא האקלים, ובית התנועה הסביבתית כולה עסקה בנושא משבר האקלים, כאילו זה בעיה סביבתית נפרדת וחדשה. יש כמה בעיות סביבתיות ויש גם אקלים. והחיבור הכל כך עמוק בין אקלים לטבע, שאסור להתייחס אליהם בנפרד, זה אותו דבר. וההבנה העמוקה של מערכת יחסי הגומלין בין טבע ובין אקלים, גם בצד של הבעיה, נגיד, וגם בצד של המשבר, ובעיקר בצד של התקווה והפתרון, זה לב ליבו של העיסוק הסביבתי בעיניי. לב ליבו זה האתגר הכי גדול שלנו, והוא כל כך נוכח בכל העשייה בעולם, זה משהו שהוא מובן מאליו, ובישראל לצערנו, ובמיוחד בתנועה הסביבתית, כשנכנסתי לעסוק בזה, זה היה
זה לא היה מדובר, ואפילו יתרה מזו, זה גרם לסוג של מתח בין ארגונים, אלה שאמרו 100% אנרגיה מתחדשת, שהיו מחנה האקלים, ואלה שאמרו בוא נשמור על הטבע, והם היו מחנה הטבע. והנחלת התובנה, הלימוד קודם כל, תהליך הלימוד שהארגון עבר, והניסוח שלה, או הבנה של הבעיה, וההובלה של הפתרונות והעיסוק בנושא מהזווית הזאת, זה אחד הדברים שא' הובלתי אותם אישית, ב' אני עוסקת בהם עד היום, זה אחד הנושאים המקצועיים המרתקים ביותר שיש, העדכניים ביותר שיש, הרלוונטיים ביותר שיש, ואני מרגישה שזה משהו שבאמת אחד הדברים שמבחינה מקצועית, אני נתתי בהם את הטון, ואני מאוד גאה על זה. נקרא להם בשם, זה פתרונות מבוססי טבע, כשאנחנו מדברים על פתרונות למשבר האקלים וההתמודדות עם משבר האקלים. מה שנקרא, זה לא חף מאיזון אינטרסים סביבתיים הנדרשים, ואני כל הזמן אומרת, באמת, זה החלק היותר קשה. לאזן בין האינטרסים הסביבתיים, לא כאשר האויב הוא ברור, אלא כאשר אנחנו צריכים באמת לאזן בין האינטרסים הסביבתיים. אז רגע, אז בואי לגמרי. נעבור מכאן. איפה את חושבת לאורך השנים, ככה יש לך פרספקטיבה רחבה לאורך השנים, איפה את חושבת שהצלחנו? איפה את חושבת שישראל מצליחה בנושאים הסביבתיים? ואיפה, כואב לראות, זה לא קרה עדיין, אנחנו בכלל לא שם. אמ, כן, זה סוג של חשבון נפש סביבתי שחשוב לעשות אותו באמת כל יום. כשאני מסתכלת אחורה, חברה להגנת הטבע זה ארגון באמת ותיק, וכשאני מסתכלת אחורה, 70 שנה, כבר יותר מ-70 שנה, כשאני הייתי בתפקיד לקראת הסיום זה היה 70 שנה, ואני מסתכלת אחורה על המאבקים של אז, ואני אומרת, איך הם ידעו לחזות, כשכולם דיברו על כיבוש השממה ועל ייבוש הביצות, הם ידעו להילחם, ראו את הצעד הבא וידעו להילחם על מה שאף אחד לא דיבר עליו. והאתגר הזה באמת לזהות את המאבקים הבאים, ולזהות את האתגרים הנכונים, ואת סדרי העדיפויות, זה אחד הדברים היותר מורכבים בעשייה הסביבתית. אני חושבת שאם מסתכלים ככה על מה שקרה בישראל לאורך השנים ועל העשייה של התנועה הסביבתית, אז יש כמה דברים. קודם כל יש את הקמפיין ההירואי של פרחי הבר, שזה אחד מהמהלכים המשמעותיים של שינוי התנהגות, שהוא נשמר עד היום, וזה אחד מהקמפיינים, אני חושבת, אולי קמפיין זה להוריד קצת את העוצמה את הכוח של הדבר, אבל זה באמת מהלך משמעותי לשינוי התנהגותי. ואני מזכירה אותו כי זה המודל שצריך להסתכל עליו בעיניי קדימה ולראות איך עושים אותו בתחומים נוספים. בין אם בהתנהגות האישית כמו ניקיון ברשות הרבים ועוד דברים נוספים ברמה הלאומית. אז זה הישג מאוד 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 ישן אבל הוא משמעותי. אני, אני רואה שאם מסתכלים על היעדים ממש בתחום שמירת הטבע, אז על הנייר לישראל יש הישג יפה של היקף די גדול של שטחים מוגנים, קרוב ל-30%. וזה הישג גדול. מדינת ישראל מתמודדת מבחינה סביבתית, אנחנו מתמודדים עם משהו שאף מדינה בעצם לא מתמודדת איתו. יש לנו שילוב שאין לדעתי לאף מדינה של קצב גידול אוכלוסייה מאוד גבוה, שמאפיין מדינה מתפתחת, שטח קטן וצפיפות מאוד גבוהה, שיש היום עוברת את המדינות המערביות הצפופות ביותר בעולם, ותרבות חיים וטביעת רגל אקולוגית מאוד גבוהה. וכל הדברים האלה יוצרים לחץ מאוד מאוד גדול על המערכות הטבעיות ועל השטחים הפתוחים, וגורמים לנו כתנועה סביבתית להיות כל הזמן בקרבות בלימה ובקרב מאסף מול צורכי הפיתוח שהם הולכים וגדלים והולכים וגדלים, והם ימשיכו לגדול. אם היום אנחנו 10 מיליון נפש ב-2025, ב-2048 כשישראל תהיה בת 100 נהיה 15 מיליון נפש. איך שומרים על הטבע, על השטחים הפתוחים בתוך המציאות הזאת? ואני חושבת שעם כל הקשיים ועם כל האכזבות ועם כל האתגרים מול המציאות המאוד קשה הזו, אפשר לזקוף לזכות
ארגוני הסביבה והגופים הממשלתיים, משרד להגנת הסביבה, רשות הטבע והגנים, כל התנועה הסביבתית במובן הרחב שלה, עמידה מאוד נחרצת מול הרבה מאוד יוזמות ושמירה על השטחים הפתוחים ועל הטבע בתנאים כמעט בלתי אפשריים. חלק זה ממאבקים שמאוד התפרסמו, אבל חלק גדול זה בקרב חפירות בוועדות התכנון, עוד ועדה ועוד ועדה ועוד דיון ועוד דיון, ואני חושבת שזה הישג גדול מה שעשינו בתחום התכנון עד לימים אלה, לפחות עד לתקופה האחרונה. אבל הנושאים הסביבתיים נכנסו כשיקול מאוד משמעותי, וזה שינוי מאוד גדול מההסתכלות על האויב כטבע, כשממה שצריך לכבוש, כשטחים ריקים מאיימים. משם התחלנו. כשסיפרתי לסבתא שלי, זיכרונה לברכה, שקיבלתי תפקיד כמתכננת בחברה להגנת הטבע, זה היה אי שם בסוף שנות ה-90, היא שאלה אותי, אז איזה יישובים חדשים את מתכננת? ומשם התחלנו. ו... והיום אנחנו חוזרים אחורה, אבל אני חושבת שהמקום שהגענו אליו עד ממש לאחרונה זה בהחלט הישג, והישג לא מובן מאליו. אז איפה המקומות שאת חושבת שאנחנו לא שם בכלל, אנחנו עוד זרחים, זה עוד מקום שלא רואים אותו מספיק? אה, איפה זה נראה לך שאנחנו בעצם לא בכיוון הנכון? אז אני אחלק את התשובה לשניים. אני חושבת שקודם כל אחרי כל ההישגים שדיברנו עליהם, ורגע טפחנו לעצמנו על השכם כתנועה סביבתית, ענדנו לראשנו, עטרנו לראשנו את עלי הדפנה, אז רגע צריך לקחת אוויר, כי אנחנו בתקופה בשנים האחרונות של נסיגה מאוד גדולה מהעקרונות האלה, והרבה דברים שחשבנו שכבר הם מאחרינו, כמו הקמת יישובים חדשים, כמו באמת דריסה מסיבית של שטחים פתוחים עם תוכניות ענק לעתודות, עם יצירת עתודות מופרכות בהיקף שלהם. זה משהו שקורה בשנים האחרונות בצורה מאוד מאוד חסרת תקדים בפרספקטיבה שיש את שלה כמה שנים. שאני עוסקת בתחום התכנון כבר יותר מ-25 שנה, לא הייתה תקופה כזאת, לא היה מהלך בהיקף כזה ואגרסיבי כזה לדריסה של שטחים פתוחים והתעלמות בעצם מהצורך לשמור עליהם. חזרנו 70 שנה אחורה. אז זה דבר אחד, והוא מאוד מאוד חמור, הוא מאוד מצער, והוא מאוד חמור כי כל החלטה שנעשית על הסבה של שטח, על שינוי ייעוד, ולמעשה פיתוח על שטח פתוח, זה החלטה בלתי הפיכה, זה לתמיד, או לעתיד הנראה לעין, זה למאות אם לא אלפי שנים קדימה. אז זה בהחלט מאוד מאוד חמור ומאוד מתסכל ומאוד מדאיג כשאנחנו מסתכלים על הדורות הבאים. אז זה דבר אחד. והדבר השני הוא שלצערי הרב היום עדיין הטבע בישראל נתפס כמותרות, והוא לא נתפס כערך לגיטימי מספיק שעומד בשורה אחת עם האינטרסים האחרים. זה תמיד בתחתית. כשממנים שרים, השר להגנת הסביבה בכלל לא מדברים עליו, זה לא נחשב תיק חשוב, כי הגנת הסביבה לא נחשבת עניין חשוב, כי טבע נחשב כמותרות, כי יש איזו תחושה של, אני קוראת לזה לפעמים גאווה, זה נובע מאיזה חוסר ענווה ומאיזה יוהרה אנושית, ש... שאנחנו נסתדר גם בלי הטבע. טבע ישתקם, טבע יסתדר, אנחנו חזקים, אנחנו יכולים להשיג את מה שאנחנו צריכים, בסוף אנחנו תלויים בטבע. אנחנו תלויים בטבע לקיום שלנו, לרווחה שלנו, לאיכות החיים שלנו, והתובנה הכל כך בסיסית הזאת היא לצערי נתפסת עדיין כמותרות, ועדיין אפשר לשמוע שרים, מקבלי החלטות אומרים, הירוקים האלה, טוב, על איזה לטאה באתם לשמור היום? או כל הזה, טוב, האלה באו לשמור על שפרירית הביצה, אבל אנחנו שומרים על בני אדם, אתם שומרים על איזה פרפר ומגחיכים את השמות של חלק מאותם יצורים, בסוף זה מארג מאוד עדין שאנחנו חיים בזכותו. ו... ובזה אני מרגישה שזו ההחמצה הגדולה או האתגר הגדול של התנועה הסביבתית, להנחיל את ההבנה הזאת שבזכות הטבע אנחנו כאן,
ומאוד כדאי לנו לשמור עליו. אנחנו חייבים לשמור עליו. בייחוד אם חוזרים לנושא של אקלים וטבע, בייחוד בעולם של אקלים משתנה, הטבע הוא בן הברית העיקרי שלנו, גם בספיחת פחמן וגם במיתון ההשפעות המאוד קשות של משבר האקלים. והתובנה הזאת היא לא איתנו, היא לא בקרב הציבור הרחב, זה לא מעסיק אותו מספיק, זה לא שיקול מספיק כשהולכים לקלפי, גם לא ברשויות המקומיות, בטח לא בבחירות הארציות, וזה בטח לא שיקול מספיק בכנסת ישראל ובממשלת ישראל. אה, אז מה את חושבת? זאת אומרת, את בעצם אומרת, הציבור עדיין לא איתנו, ואחרי כל כך הרבה שנים הציבור עדיין לא איתנו, לא מבין את הסביבה, הקיימות, מה היית מציעה? איך את חושבת שנכון לגשר על הפער הזה? איך אפשר בכלל להתמודד עם הפער הזה ובכל זאת להביא? כי את הזכרת קודם דוגמה דווקא טובה, הסיפור של הפרחים, פרחי הטבע, ואותו קמפיין שהיה באותם שנים, באמת הביא לשינוי התנהגות מאוד משמעותי, וזה לא עניין של חיים ומוות. ועכשיו אנחנו, ככל שאנחנו, כמו שאמרת, מדינה צפופה וכולי, באמת הדברים הופכים להיות באמת דברים של חיים ומוות. ועדיין הפער הזה, מה את חושבת שצריך לעשות כדי לגשר על הפער הזה? טוב, קודם כל קשה לדבר על הדברים האלה בתקופה של מלחמה, כי באמת נושא הטבע נדחק הצידה, ואת הציבור מעסיקים דברים אחרים. אני חושבת שהמפתח הוא להמשיך לעסוק בחינוך. חינוך, כשאני מדברת על חינוך, אז זה גם מילדים ומהגיל הרך, בחיבור לטבע, באהבה לטבע, זה בסוף בא ממקום מאוד פנימי. בחינוך מקצועי, אני רואה בטכניון כשאני מלמדת על העצמה הגדול של סטודנטים כן ללמוד וכן, אני לא נתקלת באנשים שמתווכחים איתי כשמדברים על זה, שמתווכחים איתי שזה לא חשוב לשמור על הטבע. אז יש כאן איזשהו מהלך מתמשך, תהליך מתמשך מאוד סיזיפי, מאוד קשה, שצריך לעבוד בכל הגזרות, מחינוך, מהכשרה מקצועית, מעבודה וסדנאות מקצועיות עם מקבלי החלטות. אני בונה המון על הדור הצעיר, על מי שייכנסו, כי זה יותר אינטואיטיבי עבורם, ואני רואה באופן טבעי אחריות סביבתית יותר גבוהה בקרב היותר צעירים, זה בא להם יותר טבעי. אני חושבת שיום אחד הם יסתכלו עלינו ויגידו לעצמם, מה הם חשבו לעצמם, הדור הזה, שאת כל הזבל שלהם שמו באיזה מקום ודחפו אותו לאדמה, מה הם חשבו לעצמם? הם לא חשבו עלינו? ואני חושבת הדברים האלה השתנו באמת באמצעות חינוך, באמצעות הסברה, באמצעות עבודה תקשורתית, לפעמים דווקא כיוון של סרטים או של מדיה או של הדברים שאנחנו חשופים אליהם, הם למשל סרט כמו מורתי התמנונית פתאום יוצר אמפתיה ליצור שהרבה אנשים מכירים אותו מהצלחת. אז זה באמת דורש איזה מהלך כזה רחב ייקח גם זמן. לייצר מנהיגות, נכון? ומנהיגות, לייצר מנהיגות, ומנהיגות. זאת אומרת שהדור הצעיר הזה, אז בואי, אם יש לך מסר אחד ברור שאת רוצה להעביר לדור הצעיר, שמחפש כיוון עם משמעות, כי אנחנו באמת מכירים את החבר'ה הצעירים האלה, שהם כן מחפשים את המקום הזה עם המשמעות. אני מקווה שכאשר הם יגיעו לקבלת החלטות, הם יהיו גם מוכנים לשלם את המחיר של זה, כמו שאנחנו יודעות. מה את היית אומרת להם? מה היית אומרת לדור הצעיר הזה, שמחפש כיוון ומשמעות? שזה הדבר הכי חשוב לעסוק בו, גם מעניין, גם באמת מרתק, זה עולם כל כך יפה העולם הזה של טבע וסביבה, וזה גם חשוב, כי בסוף אנחנו מתמודדים בישראל עם רצף עם תחושה מתמשכת של אסונות קיומיים ושל מלחמה, אבל בסוף לאורך זמן היחסים שלנו עם הטבע והסביבה הם אלה שיכתיבו את העתיד שלנו, וזאת תמונת העתיד של הדור הצעיר. והייתי רוצה שהם לא ישלמו מחיר על הבחירה הזאת, אני רוצה שהם יזכו בתמורה על הבחירה הזאת, שלהפך, שהם, הלוואי שנגיע למצב שבאמת תהיה תמיכה רחבה יותר, שמי שינהיג עם הערכים האלה,
הוא מי שיקבל את הלגיטימציה ואת ההכרה הציבורית, ושזה יקבל ביטוי גם ביטוי אלקטורלי. אמ, אני קצת אופטימיסטית חסרת הקנה, כי אין ברירה אחרת כשעוסקים בנושא הזה, אבל אני באמת מאמינה שזה יקרה. כי אין ברירה. אני מקווה שלא נצטרך להגיע למצב של אסון, כי אנחנו קצת כמו הצפרדע שמחממים אותה לאט בתוך המחבת, ולא הייתי רוצה שנצטרך לקבל החלטות או לשנות התנהגות, כשכבר נגיע למצב שאי אפשר לחיות כאן, או באזורים גדולים של העולם. אז אני מקווה כמו שלפחות אני חשה שיש קשב גדול יותר בדור הצעיר, תנהיגו, תובילו, תשנו את המציאות, כי באמת חייבים, וכי באמת הטבע הוא בן הברית העיקרי שלנו, כן, אז גם היום. מחכים להם להנהגה בדברים נוספים, לא רק בנושא הסביבתי. השאלה האחרונה לי אלייך, ואני יודעת שאת תאילנית רצינית, ממש, אז כשאת צריכה רגע של שקט או השראה, לאן את הולכת? קחי אותנו למסע הזה. וואי, יש שני מקומות. יש מקום אחד, אני לא אתן צדק מדויק, כדי שעדיין אני אוכל להיות שם קצת לבד, אבל גדלתי בכרמל, בניר עציון, ויש מקום נחל בוסתן, אפשר להגיד, שזה מקום שאני אוהבת לחזור אליו, ממש כמה פעמים בשנה, וללכת ולטייל שם לבד, בעונות שונות, זה הנוף של הילדות, משם הכל התחיל. וכשאני צריכה קצת יותר מרחק וקצת יותר אוויר, אז אני נוסעת לאזור של מצפה רמון. לא עשיתי את זה כבר כמה שנים, אני רוצה לחזור לעשות את זה. ממש לטייל לבד, יומיים שלושה. עם תרמיל על הגב, לינה בשטח, לבד. לבד לגמרי. כן, אני יודעת שזה נשמע מטורף, אבל זאת חוויה עוצמתית מאוד. להיות לבד לגמרי, רק אני והמדבר, אז, ובטח בליל ירח מלא. עשיתי את זה כמה שנים ברצף, ואני מסתפקת בטיולי יום בינתיים באזורים האלה, אבל המדבר הוא מרחיב את הלב ואת הנפש, אין מה לעשות, והוא גם מלמד אותנו צניעות וענווה והסתפקות במועט, שזה לקחים שאני חושבת שהאנושות בכלל והחברה הישראלית בפרט חסר להם קצת מזה, קצת ענווה, קצת צניעות, קצת להוריד את הכובע בפני הבריאה והטבע. איזה מילים יפות ככה לסיים את הריאיון איתך. מה שנקרא, לא יזיק לנו גם צניעות וענווה באופן כללי, כן? ראינו גם בתקופה מאוד מורכבת זו, כאשר אנחנו בטוחים בכל דבר ויש לנו ודאות, ברור ברור, אנחנו לא רואים, וזה כשאנחנו לא רואים אפילו את האנשים, בני אדם, לא כל שכן את הטבע ואת כמו שאמרת לנו בעצם, זה הבסיס של החיים שלנו כאן. בלי שהטבע יוכל להמשיך לחיות, לשגשג, פשוט לחיות. אז גם אנחנו לא נוכל. ואת זה הרבה הרבה לא מבינים, כן, למרות שגם ממקום, אנחנו גם במקום, שתינו יכולות לומר את זה, שגם רואות את המקום של הטבע בשביל הטבע, לא רק בשירות האדם. יש מקום לטבע בשביל הטבע, ולא רק תמיד בשירות האדם ומה שהוא עושה לנו ומה שהוא נותן לנו. גם הצניעות הזאת לא תזיק, ואני חושבת שהמילים האלה מאוד מאוד חזקות, איריס, מאוד מאוד חזקות. לגמרי, אז כן. תודה רבה לך, היה מרתק, היה כיף להיפגש כאן. גם לי, כן. טוב לעצור ככה מדי פעם ולהסתכל אחורה וקדימה ולקבל כוחות. כן. תודה רבה ל-555 שאפשרו לנו את זה. תודה.